זהו, סבבה. אז נתחיל? נתחיל. חשבת על שם? לא, לא חשבתי על שם, אבל יש לי שאלה בשבילך בשביל לפתוח את האינטרו. אוקיי. איזה שיר היית שם בתור האינטרו שלך? איזה שיר? איזה שיר היית שם? אני חשבתי על זה שאני אשים איזה שיר רוק קלאסי כזה, עם הרבה דיסטורשן, אבל לא משהו כבד. איזה משהו מוכר כזה, איזה לד זפלין, איזה ACDC, קיס, לא יודע, משהו שכאילו אנשים מכירים, אבל שיהיה ריף פתיחה של ג'ימי הנדריקס כזה. משהו כזה, נגיד, זה מעולה. משהו כזה. משהו כזה שמכניס אותך לאווירה עירנית כזאת. בדיוק, גם עירנית וגם זה לא, זה קצת לא מיינסטרים, אני יודע, לפחות בתוכניות מהסוג הזה, בדרך כלל זה איזה אורגן כזה שמנגן, או לא יודע מה, להיות קצת שונה אורגן, או אתה מכיר את זה שהיום יש הרבה חברות שעושות סרטוני הדרכה, ויש שריקה, ואז מראים לך דברים שרצים. זה המקבילה של מוזיקת מעליות. כן, אני לא יכול לסבור את זה כבר. באמת, יש הרבה חברות ותוכנות שאני צריך מסתכל עליהם כחלק מהעבודה, וזה פשוט מרתיח אותי שהם כולם שמים את ה יש עם אחד שנהיה מיליונר מהשריקות שלו. אז טיפה לצאת מהתלם, אז It's all about the game, and how you play it, all about control, and if you can take it, all about your debt, and if you can play okay. It, it's all about pain, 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 it's all about pain. אבל אני רואה את עצמי כג'נרליסט, כלומר, אני לא מומחה בשום דבר, אבל אני מתעניין בהרבה דברים. כאילו, נגיעה בהרבה דברים, צולל לפעמים לעומק יותר מרק רמת הכותרת, אבל אני לא מומחה כמעט בכלום. יש דברים מאוד ספציפיים אולי שעשיתי בחיי, שאני יכול להגיד שאני מומחה בהם, ברמה כזאת או אחרת, אבל זה משהו שאני יחסית גאה בו להגיד שאני לא מומחה, אבל תביא לי משהו מהנבדל, מלפט פילד, אז אני בדרך כלל יכול לסחוב שיחה, יש לי כמובן נושאים שלא, וחלקם לצערי לא, ספרות קלאסית נגיד זה משהו שאני לא מספיק בקיא והלוואי והייתי בקיא יותר, אבל כן, משתדל לגעת בכל דבר, ואוהב לנהל דיונים עמוקים, דיוני עומק, ואוהב לשמוע אנשים שישנו את דעתי, וינסו לפחות. אוקיי, אז ספר עליך בכמה מילים, כמה משפטים. ספר עליי בכמה משפטים. אז אני הייתי אולי רוצה להגדיר את עצמי כג'נרליסט, אבל זה לא באמת עובד ככה, אני מתעסק הרבה מאוד שנים באותם דברים, באותם כמה תחומים שקשורים קצת לטכנולוגיה וקצת לפיננסים, ובעצם מפה לשם כבר איזה 11 שנה ככה, זה מה שאני עושה עם רוב הזמן שלי. אז קשה לי לטעון שאני רב תחומי באמת. מצד שני, אני מתעניין בדברים אחרים, גם. קצת מכור לפוליטיקה, קצת ככה ענייני השעה, אקטואליה. אין ספק שהטכנולוגיה המודרנית של בלוגים וטוויטר וכאלה, עוזרת להזין את ההתמכרות הזאת ולצרוך הרבה יותר אינפורמציה ממה שאני מה שאני אולי יכול לספוג, אבל כן, במקום הזה, ככה, לדבר על דברים שאני נתקל בהם, זה משהו די כיפי, וככה,
נחמד לעשות, לנתח דברים ביחד, תוך כדי שיחה. אני מוצא את עצמי הרבה פעמים מגיע לרעיונות ותובנות, שאם אני יושב וקורא לבד, או שהן לא מגיעות, או שהן נמחות ונעלמות להן מאחורי הררי הדברים. יפה. אחלה. א', אני חושב שאתה לא נותן לעצמך מספיק קרדיט, לדעתי, אתה אחד הג'נרליסטים שאני מכיר לעולם, מאוד קשה לבוא אליך עם איזה נושא, שלא תבוא עם איזה קאמבק ותגיד, כן, דווקא קראתי שכך וכך, וזה אתה, קצר, אז אתה כן. את זה למדתי מאבא שלי, לא משנה מה אתה עונה, אתה ביטחון מלא. ביטחון מלא, אחרתי. ורציתי לבנות על מה שאמרת על הטכנולוגיה ועל כל המידע וזה, אחת הסיבות שאני רציתי שנתחיל משהו כזה, היא שעם כל הטכנולוגיה ועם כל ועם כל המידע והכל, יש שני דברים שמאוד מטרידים אותי, ולא רק אותי, אני אשמע אותי, זה אני לא מחדש שום דבר. אחד, זה עניין של תיבת התעודה. כשאתה בניו מידיה, כשאתה בטוויטר וזה, אז אתה מקבל, ובפייסבוק, אז אתה מקבל רק את מי שחושב כמוך, או בעיקר בצורה מאוד מוטה, אלגוריתמים דואגים שאתה תהיה מבסוט ותישאר יותר, ובאיזשהו מקום, אגב, האלגוריתמים גם דואגים שאתה תתעצבן ותישאר יותר. כי אתה רואה דברים שמעצבנים אותך, אבל יש כאילו פסטיבל מתעצבן, פסטיבל של אנשים שמתעצבנים מכל מיני דברים. זה הדבר הראשון. והדבר השני, שאם אתה לא במדיה החדשה הזאת, אז זה תיבת תעודה מסוג אחר, שהיא א', סופר שטחית, נוראית. אני גם צרכן אקטואליה לא קטן, ורמת השטחיות והירידה לעומק וגירוד על השטח וגם מרדף אחרי רייטינג ומתורה, זה אחד, ובאמת יש סדר יום שהוא מאוד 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 לא מגוון, ואני מניח שזה יכול להיות אחד הדברים שאולי לא מסכים עליהם, אבל בסוף ידיעה שמגיעה במקום אחד בתקשורת הממוסדת, היא אחרי זה תשכפל את עצמה בצורה כזאת או אחרת, בכל גופי התקשורת הממוסדת, וזה פשוט לא מעניין ובעייתי בעיניי. וזהו, ואני רוצה גם להעמיק וגם לתת זווית אחרת ודרכור אחר. נגיד, אתה שומע על איזה תוכנית רדיו, לא יודע, חדשות, אז עצם זה שהשיחה מתנהלת עם, רגע, אין לי זמן, אני חייב לצאת לפרסומות, זה אסון, אוקיי? אז אני רוצה שיהיה זמן, ושנדבר. ואני חושב שאתה ואני, אנחנו מכירים המון המון שנים, ואני חושב שיש הרבה דברים שאנחנו לא מסכימים עליהם, יש הרבה דברים והרבה עקרונות שאנחנו כן מסכימים עליהם, ובשנים האחרונות יכול להיות גם שהתפתחנו לכיוונים שונים, כי אנחנו גרים במקומות רחוקים זה מזה כבר כמה שנים. אז אני חושב שזה יהיה מאוד מעניין, גם לתת זווית אחרת, זוויות אחרות, לנהל דיון עומק, לכאורה בלי הגבלת זמן, כל אחד ומגבלותיו הוא, אבל פרסומות לא יהיו פה, ובעיניי גם לא תהיה פה עריכה, שאני אפשל או שאתה תפשל, בעיניי זה יהיה... כן, אני חושב שאולי אין פה איזשהו מקום לפשל, כמו ש... יש בהחלט את החוסר הזה, בדיון שלא בא למקום של צריכה, שזה לא דיון שמישהו צורך אותו, אלא זה דיון שמשתתפים בו מרצון, כפנאי, כאיזשהו תחביב, או כאיזשהו רצון לחשיבה קצת יותר עמוקה. וזה מסוג הדברים שאתה יודע, שאולי היו קורים יותר אם היינו גרים באותה שכונה והיינו יכולים לשבת לבירה או לקפה פעם בשבוע, אז הם היו קוראים על בירה או קפה. ואני חושב שהיות ואנחנו גרים אפילו לא באותה יבשת, אז זה הבירה או קפה השבועי שלנו, ואני חושב שנחלוק אותו עם עוד אנשים, זה גם נחמד לנו, כי אולי זה ככה יעזור לנו להתעמק יותר ממה שהיינו מתעמקים סתם ככה, וזה גם אולי נחמד לעוד אנשים לקחת חלק בזה, ואולי גם להגיב ולהרחיב את הדיון בעצם שאנחנו מנהלים בינינו.
להגיב, להרחיב, לחדד, אנחנו נביא, אנחנו ג'נרליסטים, אבל נביא מומחים אולי, שכן ידברו על דברים, יצללו יותר פנימה ממה שאנחנו מסוגלים לעשות. אז כן, אני מסכים לה. אז רציתי לתת איזה דוגמה, אנחנו חשבנו על כל מיני דברים על מה לדבר, אבל רציתי לתת דוגמה על נושא קל, ככה משהו עדין לפתוח איתו. זה ממש לא עדין. אבל אני חושב שנדבר על דברים לא רק שקשורים לישראל, אבל ישראל, כן, תהיה פה תמיד פיבוט, אני חושב, תמיד תהיה זה. אז סתם לדוגמה, שני סיפורים מישראל, אני חושב שהם בפער עצום, שני הסיפורים הכי חשובים שהיו בישראל בשבועיים הקרובים, ואני לא יודע אם לשים כסף, אבל אני כמעט משוכנע שאתה לא שמעת עליהם. אוקיי? יכול מאוד להיות. וזאת חלק מהבעיה. עכשיו, חלק מהבעיה, כי א', איך אני שמעתי עליהם, כנראה בתיבת התעודה שלי, וב', זה בעיניי הדברים הכי חשובים. שני סיפורים קשורים. הראשון, לפני כ-10 ימים, העיד בוועדת הפנים של הכנסת, תת ניצב גיא ניר. שמעת על זה? לא. תת ניצב גיא ניר, הוא זה שקול תת אלוף בצבא, הוא קצין משטרה שנמצא עכשיו בחופשה כפויה, בגלל ועדה משמעתית שעושים לו, שאני לא אפתח את זה כי זה נושא בפני עצמו, שגם הוועדה הזאת יכול להיות שהיא לא קשרה, אבל אוקיי, נמצא בחופשה כפויה, והגיע, הוא טוען שיש לו חומרים, הקלטות ועדויות, על איך צמרת המשטרה, א', סיכלה מינוי של המפכ"ל הקודם, ועוד המון המון דברים לשחיתויות בדרגות הכי גבוהות של המשטרה, מתת ניצב, ניצבים ורבי ניצבים. אוקיי? ובישראל יש חוק, יש הגנה על חושפי שחיתויות שנותן מבקר המדינה, אבל זה לא תקף לשוטרים. אז הוא לא יכול לחשוף את השחיתות שלו. הוא ביקש הגנה ממבקר המדינה וסורב. והוא הגיע לוועדת הפנים של הכנסת, יושב ראש הוועדה, זימן אותו, חבר הכנסת יואב קיש. קיצר, מה שהוא אמר שם, דברים מסמרי שיער, אם תשאל אותי וזה, ונצלול לזה, אז אני אגיד לך מה, אבל אחד הדברים הכי חשובים שהוא אמר, זה שבמשטרה מגישים אישורים לציטוטים והאזנות מאזרחים. מגישים את זה לבתי המשפט. וזה אישורים ל5 שנים של הצטות, של ציטוטים, אמרתי ציטוט אולי? של ציטוטים והאזנות. כלומר, פעם אחת הם ביקשו את זה, יש להם את זה ל5 שנים. ומסתבר, לפי תת ניצב גיא ניר, הוא אומר שהמשטרה מגישה פעמים רבות תפסים ללא שם, ושופטים חותמים עליהם, ואחרי זה ממלאים את זה רטרואקטיבית. זה חותמת גומי, אלפי, אלפי בקשות כאלה, 3 סורבו בשנים האחרונות. מרשים. זה צריך להיות כותרת ראשית בכל מקום, כל המהדורות צריכות לפתוח את זה, וזה מזעזע. הדבר השני שמאוד קשור, ואני... רגע, יש לי שאלה בשבילך על זה. כן. כי זה באמת נושא מצד אחד שהוא כאילו נושא גדול, ומצד שני אולי באיזשהו מקום נושא קטן. כששמעת את זה, או כשכאילו ראית את הידיעה הזאת, עד כמה היית מופתע? עד כמה אמרת לעצמך, אני לא מאמין שזה קורה. עד כמה אמרת לעצמך, זה ממש, לא העליתי על דעתי שאצלנו במוסדות השלטון במדינה שלנו, או במשטרה, זאת, דבר כזה יכול לקרות. לא כאילו זה זעזע אותך בתור אזרח ישראלי, שיכול להיות שהזכויות שלך בתור אזרח, או שגופי השלטון שאמורים לדאוג לך, לא עושים את עבודתם, או לא מקצועיים בצורה שבה הם עושים את עבודתם. בוא נניח את הספק, נניח שהמשטרה עושה את הכל בסדר, יש פה רק עניין של מקצועיות שעושים את הדברים בצורה מאוד לא מקצועית וחפיף ניקי. עד כמה הנקודה הזאת היא מפתיעה אותך? ואני חושב שבאיזשהו... חפיף מעולם לא הפתיע אותי. אבל אם היית שואל את שחר לפני שנה, הדבר הזה שאמרתי לך עכשיו על חתימה, כאילו חותמת גומי, זה היה מאוד מפתיע אותי. בוא נגיד בשנה האחרונה, אני את התפקחתי, יש הרבה שקיפות על זה במדינות אחרות, והזדעזעתי מדברים שראיתי במדינות אחרות,
ואז אשתי היקרה אמרה לי, מה, אתה חושב שבישראל לא קובעים דברים כאלה? אמרתי, מה פתאום? ישראל קטנה מדי, ישראל קטנה מדי, אי אפשר לעשות דברים כאלה. והתחלתי קצת לחפור. אני חושב שבדיוק להפך, אולי בדיוק בגלל שישראל קטנה, הדברים האלה כל כך קורים, כי כולם סומכים, מה, אני מכיר אותו, יש לי בן דוד במשטרה, יש לי זה, ברור שהם בסדר. ודווקא מהמקום הזה, מגיע חפיפניקות, ואני חושב שאתה יודע, אם אתה שואל אותי מה מפריע לי, זה לא שתת ניצב זה או אחר לא מקבל חיסיון, או שמה שמפריע לי זה שזה לא מפתיע אותנו. זה לא מפתיע אותנו, אנחנו באיזשהו מקום כל כך... לדעתי זה יפתיע מלא אנשים, אם הם ישמעו על זה, הם פשוט לא שומעים על זה. זה לא מעניין, בחדשות 2 וחדשות 10, ביום שזה קרה, לא יכול להיות שלא כולם שמעו על זה. זה יכול שאתה לא שמעת על זה. אבל יכול להיות שזה לא... זה אגב, ידיעה, כאילו, זה אמירה שלא שומעים אותה כל יום, גם עם אנשים מאמינים וזה. לא, לא, ברור, אבל אני אומר, יכול להיות שלא שמעת על זה, כי זה כבר לא כל כך מפתיע. כי עוד משהו רקוב במשטרה, אחרי ניצבים עם הטרדות מיניות שלא עוזבים את תפקידם, אחרי בחישות של מפכלים אחד נגד השני, אז אני חושב שההערכה של הציבור למשטרה היא כל כך נמוכה גם ככה, שאתה יודע מה, יכול להיות, שוב, זה לא שאני חושב שזה מה שקרה, ויכול להיות שעורך חדשות ראה את הדבר הזה, ואמר, מה? אני אסביר לך עוד מעט למה לדעתי זה קרה, אוקיי? למה לא שמור. אוקיי. וזה מאוד פשוט ופשטני, ולדעתי במקרה הזה גם נכון, אבל תן לי עוד שנייה. הסיפור השני הכי חשוב, אגב, אוקיי, אני אגיד את הסיפור השני, ואז זה. נחשף בשבוע האחרון, שמערכת בתי המשפט בישראל, מנהלת מאגר לא חוקי על אנשים, כן. שמעת על זה? כן, כן. טוב, אז תספר. מאגר לא חוקי על אנשים, שמבקרים את מערכת המשפט, או שופטים ספציפיים. אז יש גם שופטים ספציפיים וגם ביקורת כללית על מערכת המשפט, ואני עכשיו נגיד בפייסבוק כותב הערה, בתי המשפט זה חרה, או השופט הזה והזה כיפח אותי, לא משנה מה. אז א', מערכת בתי המשפט שילמה לחברה חיצונית, שתעשה לניתוח ומעקב. תרכז את המידע הזה. כן. וב', תרכז את המידע, וג', תשמור את זה במאגר, שאני לא יודע אם כל שלושת הדברים שאמרתי לא חוקיים, אבל הדבר השלישי, מאגר, הוא בהחלט אינו חוקי. ובנוסף, מערכת המשפט מנהלת משטרת מחשבות, שולחת הודעות ו-SMS'ים לאותם אנשים, מעבר למשטרת, זה לא רק משטרת מחשבות, זה איומים ממש. זה איומים ממש. אם לא תסיר את הפוסט מיד, אנחנו נעשה לך... נפעל באמצעים משפטיים. כך וכך, בדיוק. ממש איומים, זה משטרת מחשבות. עכשיו זה... אורווליאני ממש, וזה נחשף גם בשבוע האחרון. בעיניי, זה גם עוד סיפור שאי אפשר שהוא לא יעלה, שהוא לא יהיה הנושא השיח המרכזי, יותר מ... כאילו, סבבה, בשבועיים האחרונים היה, אנחנו מקליטים את זה עכשיו לקראת סוף נובמבר, אז היה גם עזה וזה, סבבה, אני מבין. אבל ברגע שמה שקרה בעזה, התחממות כזאת מקומית שהייתה לכמה ימים, שבסוף לא קרה, לא קרה מבצע כן. גדול ממנה, ברגע שזה שכח. כמה זה שכח, אבל התחממות מקומית שבסופה הממשלה... לא, אנחנו נדבר על זה, אני בטוח שאנחנו אבל... נדבר על זה, יש לי מה להגיד על זה מפה עוד הודעה חדשה, אבל אני אומר, זה תפס את המקום הראשי בקורות, סבבה, הגיוני, ברגע שזה שכח, אז הדברים האלה, שני הדברים, שאמרתי שיש לי עוד דוגמאות, אבל זה הדברים שהם צריכים להדאיג מאוד כל אזרח ואזרח. זכויות בסיסיות לפרטיות, לחופש מחשבה, לחופש ביטוי, חזקת החפות, ולא, שלא תהיה מדינת משטרה, שאתה מדינת מעקב, מדינת משטרת מחשבות. כן. זהו. אז... כן. תראה, אז רק ככה, אולי הערה, אני חושב ש... חלק גדול מהדברים אני מסכים, אני חושב שאחד הסיבות הרציניות שלא רק שהדברים כאלה קורים, אלא גם זה שלא שומעים עליהם, וגם זה שאנחנו לא מצפים מהם להיות יותר מוצלחים מזה, זה בדיוק הדבר שאמרת בסוף הדברים, שתשומת הלב הציבורית שקועה או עזה, שלפעמים זה מאוד מוצדק, ומה שקרה שם בשבועות האחרונים, בהחלט מצדיק תשומת לב של התקשורת ושל הציבור, או לחליפים בפוליטיקה אצלנו,
שרוב הזמן לא מצדיקה תשומת לב של הציבור, כי לא קורה שם שום דבר, לא באמת מעבירים שם חוקים, לא באמת מקבלים שם החלטות, אלא מייצרים רעש ורוח, מעלים חוקים שבכוונה ייפלו אחר כך, כדי להגיד, ניסינו והפילו לנו, או לחליפין, האופוזיציה בשבועות האחרונים העלתה, אני חושב ששלוש הצעות חוק נפרדות לתחבורה ציבורית בשבת, אחת של מרץ, אחת של יש עתיד, ואחת של מפלגת העבודה, או משהו כזה. כמובן שכל אחת מהמפלגות האלה העלתה את ההצעה בנפרד, ואחרות לא תמכו בה, ואז גם אם אחר כך המפלגה אחרת העלתה את זה, בדיוק פרח את ההצעה, ואחרות לא תמכו בה. ואחד הפשעים הכי חמורים של הפוליטיקה הישראלית, בכללותה אין כמעט אף מפלגה שחפה מזה, זה בזבוז הזמן של הציבור. בזבוז הקשב והזמן של הציבור. וזה בין היתר מוביל בדיוק לדברים האלה שאמרת, שבהם דברים באמת מהותיים לחיי התושבים, ורשויות מהותיות לניהול אורח חיים תקין, כמו משטרה וכמו אמון במשטרה, פשוט מתפוררים, ואתה יודע מה, גם אם היום שדרים את זה כידיעה ראשית, אף אחד לא מזדעזע מזה ליותר משתי דקות. אוקיי, אפשר, לא בטוח שאנחנו מסכימים על הסוף, אבל סבבה, עכשיו אני אגיד לך למה לא שמענו על זה לדעתי, ופה לדעתי לא נסכים. אוקיי. התקשורת הישראלית היא מאוד פרובינציאלית ומאוד הומוגנית. נכון, יש בשנים האחרונות קולות אחרים, ואגב, רק בקולות האחרים האלה שמעתי קצת את מה שסיפרתי עכשיו, אבל התקשורת מאוד הומוגנית ומחלקת את העולם לשניים, בעד ביבי, אנטי ביבי, וזה, ואני לא אוהד גדול של בנימין נתניהו, אבל התקשורת היא פשוט שופטת את העולם ככה, ואפשר ממש לראות איך היא משנה את דעתה ומשנה את הנרטיב שלה, כשפרסונה כזאת או אחרת נראה שהיא יחד עם ביבי, ואחרי זה היא לא ביחד עם ביבי, אז זה, התפיסה היא, שברגע שבעיניי, וזה נשמע מאוד פשטני, אני חושב שזה במקרה הזה האמת לאמיתה. בגלל שזה פוגע במשטרה ובמערכת המשפט, זה נתפס כאילו זה בעד ביבי, לכן אי אפשר לקדם את זה. זה לדעתי מה שקרה פה, וזהו, בגלל כל הסיפורי חקירות שלו והכל, זה נתפס כמשהו שזה ליישר קרב עם הימין ועם נתניהו ספציפי, על מתקפות על הדרג הפקידותי, המשטרה, המשפט, לכן אי אפשר לקדם את זה, אי אפשר לספר את הסיפור הזה. אז אני מסכים ולא מסכים. אני חושב שדבר ראשון, בהקשר של ביבי והתקשורת, זה משחק ששני הצדדים רוקדים אותו. כלומר, התקשורת מסווגת את הכל כבעד ביבי או נגד ביבי, אבל גם ביבי או לצורך העניין הממשלה. הוא מנווח מזה, ברור. לא, בונים את הדברים אותו דבר, כלומר. מציגים דברים שלמים שכנראה שאין ביניהם לבינו שום דבר מיוחד כיוזמה שלו או יוזמה נגדו, וגם אם היוזמה הזאת היא לא באמת נגדו, אבל זה נוח להציג את הדברים כך שהמשחק הזה של להפוך דברים, לפשט אירועים מכדי בעד ונגד, או נגדנו ובעדנו, או בגידה או נאמנות, רגע, שנייה, אני אצלח, זה יותר עמוק מזה, אני רק מבפיר את מה שאני אומר, ותתייחס. זה יותר עמוק מזה, זה לא הצגת הסיפור כזה קשור לנתניהו, לא קשור לנתניהו. לא, זה גם... זה בכלל אי התייחסות לסיפור, כי יכול להיות שמישהו יתפוס את זה, כאילו אנחנו בצד הלא נכון והכל. כן, כן, לא, אז אחד, רק רציתי להגיד, שאני חושב המשחק הזה של כל דבר בעד ונגד, ואסור שיהיו דעות מורכבות, חס וחלילה שמישהו מהאופוזיציה לא יצביע ביחד עם הקואליציה בעד משהו, או להפך, כי הרי הפוליטיקאים אצלנו צריכים להיות חיילים של איזושהי אג'נדה אחת ויחידה, זה בעיה מערכתית, קשה אגב, וזה נגיד הורג נושאים כמו איכות הסביבה, שאין בהם אולי שמאל וימין, אבל בגלל שקשה להסכים על דברים, אז הנושאים האלה פשוט נופלים לפח, כי לא שווה לאף אחד ללכת על משהו שאולי מישהו מהצד השני שלא מתרס הסכים איתו. אני חושב שבהקשר הספציפית של להעלים
אירועים מהעין הציבורית, או להתעלם מאירועים ביחד עם אג'נדה? אני חושב שזה תמיד היה, זה תמיד היה, זה כנראה תמיד יהיה. אני חושב ש... לא ידענו את זה פשוט, כי היה לנו רק אאוטלט אחד או אאוטלטים בודדים, פשוט לא ידענו כמה משקבים לנו. תראה, גם כשיש לנו אאוטלטים רבים, אתה יודע, שוב, אני עוד הולך לחוץ סביבה, כי זה באמת נושא שאין בו ימין ושמאל. כאילו, אתה יכול להחזיק כל תפיסת עולם מדינית, אפילו כל תפיסת עולם כלכלית, ועדיין לתמוך בדיוק באותם נושאים של חוץ סביבה. אולי עם פתרונות שונים. אולי פתרונות, כן, אוקיי. לא, ברור, אבל אתה יודע, אבל חשיבות הנושא, העניין שנמצוא לו פתרון, למשל תחבורה ציבורית, אין בזה עומק לשמאל והם צריכים למצוא פתרון בתחבורה ציבורית, כולם עומדים בפקק, לא משנה מה האידיאולוגיה שלהם. והיכולת, לא רק שלא לקדם פתרונות, אלא להעלים את הנושא הזה מהדיון שנים, היא מזעזעת. היא פשוט מזעזעת. אז וכן, אני מסכים איתך שסביר מאוד להניח שעורך עיתון שרואה שיש לו ביד ידיעה נגד בית המשפט, מקטלג אותה בידיעות נגד בית המשפט, זה לא מה שאני רוצה להציג עכשיו, ושם אותה בצד. האם זה בסדר? לא, זה לא בסדר. האם זה, שוב, מזעזע את אמות הסיפים? בעיניי לא. בעיניי, אני אגיד לך אולי מה יותר חמור מזה. היה שבוע גם כן, דיברו על זה שהמפכ"ל היוצא בא להציג לפני הוועדה למינוי בכירים, זומן על ידי הוועדה למינוי בכירים, להעיד לגבי המפכ"ל הנכנס. ודוברת המשטרה דבררה אותו מאוד יפה להגיד לו להגיד שהוא הוזמן לשם, שהוא לא בא ביוזמתו, וכך הלאה וכך הלאה, מה פתאום שהוא פועל לסיכול של מישהו אחר. דעתי זה לא דוברת המשטרה, זה היועצים שהוא שכר בכסף שלך, אבל אוקיי, סע? לא, זאת דוברת המשטרה דבררה אותו, אני שמעתי אותה מדברת יפה מאוד. איזה שדיברה, אוקיי. דיברה יפה מאוד ברדיו, ואני חושב ש... צפוי לעתיד מזהיר או בתקשורת או בפוליטיקה, בניגוד לדובר הצהל לשעבר, שיש לה עתיד מזהיר היום, אבל כן, אבל היא כישלון גדול. אבל מה, הנקודה שעלתה מזה, זה שהמפכ"ל היה לו מידע כנראה קריטי או מספיק קריטי בשביל שהוועדה למינוי בכירים תרצה שהוא יציג את זה לפניה. לגבי קצין בכיר שתשירה תחתיו, כנראה שלא מעט שנים, קשה לי להאמין שזה איזשהו מידע שהוא קיבל ברגע האחרון, ברגע שהקצין הזה עומד לבחירה, וכנראה נבחר להביא את המידע הזה לידיעת הוועדה למינוי בכירים רק בדקה ה-90. ואם למשל לא היו ממליצים על הקצין הזה להיות מפכ"ל, אז כנראה, אז אולי זה לא כך בעייתי. ואני מתאר לעצמי כששמעתי את כל ההתנהלות הזאת, ואני לא מכיר אף אחד במשתתפים, ואין לי שום מידע פנימי על מהלכים שקורים במשטרה. ואני אומר לעצמי, מה יכול להיות כל כך מעניין לגבי רקע של בן אדם בכיר, שהמשטרה מכירה אותו כבר שנים, שהוא ככה מכיר אותו, זה בסדר גמור שהוא יהיה ניצב במשטרה, ואחראי לאחד מתחומי חיינו, אני לא יודע מה הוא עשה עד עכשיו, תחבורה, או פלילים, או חקירות, אבל פתאום שהוא צריך להיות מפכ"ל, זה חמור מדי, ואולי הוא לא יכול לשרת. ושוב, זה איזושהי התנהלות שלא מפתיעה באמת. אוקיי, אז... אבל יש פה חיסול חשבונות. אוקיי, יש פה סיכול ממוקד, זה מה שקרה לגל הירש, זה מה שעכשיו ייתכן ויקרה לצ'יקו אדרי, אנחנו מקליטים את זה לפני שאנחנו יודעים מה קורה, זה מסמכים ותיקים שיושבים סגורים, מוכנים ליום פקודה, גם נחשף שיש במשטרה מה שנקרא מסמך יצחקי, אתה מכיר מה זה מסמך יצחקי? מני יצחקי ניצב, לא יודע אם הוא ניצב בדימוס, אני חושב שהוא עדיין ניצב פעיל, ראש אגף חקירות בעבר או בהווה, סלחו לי שאני לא זוכר את הפרטים בדיוק, אבל הוא מנהל מסמך שמכיל את כל המידע שיש על פוליטיקאים.
והמסמך הזה שמור, וכשצריך, הוא ישלוף, ילך לזה, וישלוף מה הפוליטיקאי שאולי מעביר ביקורת שלו, שלא מצאת חן בעיניו, או אולי, לא יודע מה. מקצץ תקציבים. מה זה? אה, כן, תקציבים, הכל. קיצר, ממש, דמי חסות. פרוטקשן. וזה, שוב, לפני שנה אני הייתי מאוד מופתע אם זה היה קורה. באמת הייתי מאוד מופתע. לא, שמע, הייתי יותר מופתע משמעותית. מה ש... אני, כשיצא, כשפרשת גל הירש לפני 3.5 שנים, התגלגלה, למי שלא זוכר, גל הירש, תת אלוף בצבא, פרש אחרי מלחמת לבנון השנייה, כולל תוך ספיגת הרבה ביקורת, אבל לאורך שירותו אני חושב קצין מוערך, השר לביטחון פנים ארדן החליט שהוא יהיה מפכ"ל המשטרה הבא, זה היה ב-2015. יום למחרת נפתחו מולו, מולו תיקים, חקירות, שיתוף פעולה של המשטרה, של הפרקליטות, שהפרקליט המדינה שיקר כבר כמה פעמים לגבי מה שקרה, כי התיעודים מראים דברים אחרים למה שהוא אומר, לא אצלול לזה עכשיו, אנחנו אולי נעשה על זה פרק בפני עצמו. פרקליט המדינה שיקר, לא מבקר המדינה, היועץ המשפטי לממשלה, התחיל בדיקה שאמר, לא מוגבלת בזמן, יכול להיות שהיא תיקח איקס זמן, אינסוף זמן, המינוי הזה בוטל, בגלל מונה רוני אלשיך, ואגב, גל הירש, 3.5 שנים אחרי, היום, עדיין מצוי בחקירה, אוקיי? הוא עדיין תחת מעטה החקירה, היו שני קייסים נגדו, אחד מהם. הוא נסגר מחוסר אשמה, והשני קשור בדברים שהוא עושה בגיאורגיה, חשד לשוחד, לאיזה פוליטיקאי שם, הפוליטיקאי הזה יצא זכאי בגיאורגיה, יצא זכאי באנגליה, ורק יש בן אדם אחד בעולם שעדיין עומד מונפת מעליו החרב, קוראים לו גל הירש, 3.5 שנים אחרי. פגע לו בקריירה, הוא לא יכול לעשות עסקים, כמובן שזה פגע לו באופציה למינוי מפכ"ל, זה פשוט ככה מתגלגלים, זה עינוי דין, זה עינוי, לא רק עינוי דין. אז עכשיו, אני את כל, בפרשת גל הירש שהתגלגלה, הייתה לי אינטואיציה שמשהו פה ממש לא בסדר, ועושים לו סיכול כי הוא מחוץ למערכת וזה, אבל לא שיערתי שזה הכל ככה, ומינויים גם של, של דברים שקורים בתוך המערכת, ושוב, ניצב גיא ניר שהזכרתי בהתחלה, הוא דוגמה מובהקת לכך, מי שמדבר בכל טיפה שונה, או מרים את הראש, נשאר מורידים אותו, וזהו, ואני מודה שהתפקחתי בשנה האחרונה פחות או יותר, לא שיערתי כמה זה חמור, ידעתי שיש חפלאפ, לא שיערתי את החומרה, זה די מטורף. אוקיי, אז עכשיו, אתה יודע, בילינו עכשיו 20 דקות וככה לדבר, להעלות דוגמאות טריות וותיקות של, של, בוא נקרא לזה פערים בין מה שהיינו מצפים ממערכת ציבורית, לבין מה ש, למה שקורה בפועל. וכמו שאתה אומר, עוד אם היה לך איזשהו אמון במערכת, הוא הולך ונשחק ככל שאתה נחשף ליותר מהדברים האלה. ואולי בואו נשקיע את הכמה דקות הקרובות, כי אנחנו צריכים לסכם עוד איזה 10 דקות, ולבוא ולהגיד איפה, מאיפה יכול לבוא הפתרון לדבר כזה. כאילו יש פה באמת בעיה, הר, בעיה שהיא בגודל של הר, כן? מערכת שיש בה אנשים שמשרתים 10 שנים, חלקם מצוינים, חלקם כנראה פועלים בשיטות שהם, שאין דרך לתאר אותם מלבד עבריינות וסחטנות. בשאלה איך אתה מגיע למתקום שבו בעוד איקס שנים, המערכת הזאת נראית אחרת, מתנהלת אחרת. אם זה רק משהו שמינוי המפכ"ל הנכון יכול לעשות, כרגע עכשיו כבר אנחנו בתום 3 שנות ניסיון, נכון, שהצניחו מפכ"ל מבחוץ, ואני חושב שאפשר להגיד לפחות מסקנות ביניים, שהניסוי הזה לא שינה את המערכת באופן מהותי. יכול להיות שאפילו החמיר אותה באיזשהו מקום. בעיניי, אם יש ניסוי כושל, זה כנראה אחת הדוגמאות המובהקות.
אוקיי, אז בואו ככה כדי לסיים במקום יותר אופטימי מזה, מה בכל זאת? מה בכל זאת אפשר לעשות עם המערכת והמצב הזאת, שאגב, שמשטרה זה מערכת שצריך אותה. אין פה איזשהו אופציה של לסגור את הבסטה ולהגיד, אוקיי, נסתדר בלי. זה מערכת שצריך אותה. אז איך ניתן בכל זאת להגיע למקום שבו יש א' אמון במשטרה, ב' סיבות לאמון הזה, כלומר מקצועיות ואיכות כוח אדם. אני לא מדבר על המשטרה, המשטרה היא רק דוגמה, אוקיי? אני לא מדבר. כן, אבל מערכות ציבוריות, תראה, אני חושב שאם נגעת בבית המשפט בהתחלה, אני חושב שבית המשפט זה בדיוק מסיבות דומות, מגיע למקומות שהוא מגיע אליהם, של חותמת גומי במקרה הטוב, או סוג של אסכונה במקרה הרע. ואני, יש לי, אני יכול לצלך דוגמה מאוד, הזמן המאוד טרי האחרון ששמעתי. כן. ששופט מינה שמי מטעם בית המשפט לעסקת נדל"ן קטנה, פירוק שיתוף בין שני שותפים על קרקע. והשמי צריך לתת שמאות של החלקה. השמי, שהוא סך הכל ככה המלצה של השופט כדי לפתור את הדברים לפני משפט, עשה את עבודתו פחות או יותר טוב, ביקש כדי לתת את התוצאות, ככה ממש לקראת הדיון, ביקש שכר שהוא פחות או יותר פי שלוש מהשכר שהיה מתקבל בשוק, כששני הצדדים עשו כל אחד את השמריות שלהם, אז הם ידעו מה השכר שמקובל בשוק. והשכר הזה שהשמי ביקש, הוא שכר שבעצם, לפי נוסחה שנקבעת של שמי בורר. כלומר, אם בית המשפט היה פוסק בפסיקה שצריך שמי חיצוני, אז לשמי חיצוני כזה שנפסק בבית המשפט, יש איזשהו שכר קבוע בחוק, ואז השמי הזה ביקש מראש, למרות שהדיין מדובר לפני דיון ולפני פסיקה, וכאילו לחסוך את התהליך המשפטי, בעצם ביקש לעצמו שכר גבוה בכמה רמות. הצדדים כמובן, שניהם התרעמו על הדבר הזה בשופט, והשופט אמר שזה בסדר, זה זכותו, ואם הם רוצים שמי אחר, הם מוזמנים כמובן לדחות את הדיון ולהביא שמי אחר וכך הלאה. כלומר, עכשיו אתה יודע, זה מקרה קטן, כן, הכל מדובר בסכומים יחסית. זה בין כסף לעינוי דין. כן, עכשיו, אני לא חושב שהשופט בכבודו בעצמו קיבל שוחד מהשמיים בשביל הדבר הזה, אבל לא כואב לו בכיס, מה זה משנה? אבל זה לא כואב לו בכיס, וזה חבר, וזה שמיים שהוא מכיר, ואני מניח שהרוטציה הזאת עובדת ככה, אולי לא בכל תיק שמגיע לשופט הזה, אבל בכל תיק שני שמגיע לשופט הזה. ובעיניי זה בדיוק, זה, אתה יודע, זה חמור בדיוק כמו מה שאתה מתאר במשטרה. זה וזה, שניהם גופים שצריכים לתת שירות לאזרח, ושניהם נהיים מושחתים, א', מחוסר ביקורת, חוסר פיקוח, ב', מחוסר, מחולשה, חולשה מערכתית, חולשה של המערכת הפוליטית, חולשה של המערכת האזרחית, לייצר אלטרנטיבות, ואני חושב שהפתרון הוא כנראה אותו פתרון לשני הדברים האלה. הוא כנראה בא מאותם מקומות. אתה יכול להגיד שוב את המקומות? הפתרון הוא? לא אמרתי מה הפתרון, רק אמרתי ש... אוקיי, אוקיי, חשבתי שהתכוונת לפיקוח. סליחה, היה לנו פה תאונת עבודה קלה של קוסטי. לא, אתה צריך שנייה? לא, סבבה. אז שמע, אני אתן לך להשמיע את הפתרון שלך קודם, אבל אני חושב שמערכת המשפט בישראל תאונה פרק בפני עצמו, ועדיף שגם נביא מישהו שממש מבין בזה, אבל אני אגיד כאמירה כללית, זה נשמע כאילו דיברנו על המשטרה הרבה, בעיניי המקום הכי בעייתי בישראל, זה מערכת המשפט, כי גם הפרקליטות וגם בתי המשפט עצמן, ואחר
אחת הסיבות היא שמסתבר שבבתי המשפט לא יושבים בני אדם, אלא יושבים בני אלים, ששום דבר לא משפיע על שיקול דעתם, הם עובדים לפי החוק, ואין להם דעות קדומות. זה מה שמסתבר. זו אחת הבעיות, שמדובר בבני אלים. ואם היו בני אדם, אז אולי היינו במצב פחות בעייתי. אבל לפני שאתה קופץ עליי חזרה, אז אני אתן לך לקפוץ עליי, אבל אני אומר שזה שווה פרק בפני עצמו ודיון מעמיק, יש המון מה להגיד, והדוגמה שנתת זה דוגמה מאוד קטנה ביחס לדברים שקורים במערכת המשפט, בעיניי. דוגמה מצוינת, אבל זה עיר ענפין, אני לא שומע אותך יותר. הלך לך... לא, בזמן שאתה מטפל בו בעיה טכנית, אופה, שומעים. אופה, חזרנו. כן. אני אומר, דווקא היומיום זה מה ש... אתה יודע, זה הדוגמה הקלאסית, כי אם זה מה שקורה ביומיום, במקרים משפטיים פשוטים, על אחת כמה וכמה שזה מה שקורה בדברים מהותיים. מסכים, אוקיי, אז מה הפתרון? זה אנטיפץ לדוגמה. אני חושב שהפתרון, או לפחות הדרך לפתרון, היא חינוך. אני חושב שהפתרון הוא חינוך של האזרחים, כן, לא של המערכת. אני חושב שאתה יודע, אתה יכול לסיים 12 שנות לימוד ותואר ראשון ומאסטר בישראל ושירות צבאי והכל, ולא לדעת כלום על מערכת המשפט, או כמעט כלום, מלבד כמה כותרות חלולות שאתה אולי מקבל בשיעור אזרחות, אבל אתה באמת לא יודע כלום על מערכת המשפט, מה הזכויות שלך בתור אזרח, אם אתה נדרש למערכת הזאת, למרות שזו מערכת שיכולה להרוס את חייך, או לעזור לך לבנות, לשקם אותם, לעזור לך להינצל מנזק, אתה פשוט לא יודע על המערכת הזאת כלום, כן. אתה כבול בידיהם של מתווכים שנקראים עורכי דין, שבמלכים יש לך מזל, יש לך אחד טוב, ואם אין לך מזל, אז אתה פשוט משוטט עד שאתה מוצא מישהו שאיכשהו יכול לשרת את האינטרסים שלך, אולי. אז אתה מדבר על תודעה של הציבור, או על חינוך ממש, פרקטיקות, כשאתה מגיע לבית משפט, עשה כך. תראה, אני חושב או תודעה. אני חושב שאחד זה תודעה, זה כבר אתה יודע, ברמה של בתי ספר, okay. אבל שתיים זה בעצם לעשות open sourcing לדבר הזה. ואין סיבה שלא, משפטים והצורה שכביכול שופטים אמורים לעבוד ברוב המקרים, היא צורה כמעט מכנית. יש שיקולים לכאן ולשם, יש הרימה של תקדימים, והאלגוריתם מוציא תשובה בוא נגיד 70% מהמקרים, 70% מהמקרים, תהיה כנראה התשובה הסופית. אגב, רוב עורכי הדין, אני מדבר על משפט יומיומי שאנשים משתמשים בו, רוב עורכי הדין יבואו ויגידו לך, כשאתה נכנס איתם לבית משפט, הסיכויים שלך לנצח הם מאוד טובים, הסיכויים שלך לנצח הם לא כל כך טובים. נכון, אבל הם גם אומרים את זה על פי השופט. אין בעיה. צריך לחקור את זה, האם כשיש הרכב שופטים מורחב יותר מבן אדם אחד, האם כולם פוסקים אותו? לדעתי התשובה היא לא. אבל אולי בעצם אני טועה, כי הם קצת שכפולים אחד של השני ברוב המקרים, אבל סבבה. אז זה בדיוק מה שאני אומר. אגב, קראתי, טוב, נשארנו מעט מאוד זמן, אבל קראתי היום איזשהו... מה שאמרנו שלא נגיד, אין לי זמן, צריך לצאת לפרסומות. קראתי היום איזשהו ניתוח על הפסק דין של העליון בנוגע לערעור, על זה שזה גם כן היה הרבה רעש בפרסומת, זה שאישה שבוגדת, מאבדת את הזכות שלה על הבית. כשמסתכלים על זה, אז היה שם שופט בדעת מיעוט, שרוב התקשורת ציטטה אותו, ובעצם דעת הרוב של השופטים הכביכול שמרנים, ששרת המשפטים מינתה, בעצם מובילה. שטיין וכן, אוקיי. ובעצם כשמנתחים את פסק הדין הזה, רואים שהוא בעצם פסק דין מאוד מאוד סטנדרטי של בית המשפט, כלומר האלגוריתם היה פולט את פסק הדין הזה, ופסק הדין הזה אומר, אנחנו לא מתערבים בהחלטה של ערכאה אחרת. לא בסמכותנו, ומצטערים, חושבים אחרת, אבל לא בסמכותנו, תודה. לא מצאנו פגם בהתנהלות של הערכאה התחתונה, ולכן אנחנו מאשרים אותה. אז אפשר לעשות מזה רעש ורוח, ואפשר לבוא ולהגיד, ואגב בעיניי האישו זה איך יכול להיות שיש בית דין רבני בישראל שהפסיקה שלו קובעת, ואיפה ההכשרה של האנשים האלה, ועל פי איזה ערכים הם שופטים, והאם מותר להם לשפוט בן אדם שעולם הערכים שלו שונה לחלוטין מעולם הערכים שלהם. יש דיון אינסופי שאפשר לנהל על זה, אבל הדיון על הפסיקה עצמה של בית המשפט העליון בנושא הזה, לא קשורה לא לילד שקד ולא לשמרנות ולא לשום דבר.
קשור לשמרנות משפטית. לא, זה קשור לאלגוריתם של מערכת המשפט. לאלגוריתם של מערכת המשפט, שהאלגוריתם הזה אומר, יש נועל מסוים, ורוב הזמן צריך לפסוק על פיו, אלא אם כן יש מקרה חריג מאוד. טוב, אז אני חולק עליך, כי שוב, הייתה פה דעת מיעוט, היה פה, אם אני זוכר, אנחנו שלושה שופטים, שניים היו, אמרו שאין להם סמכות להתערב, ואחד אמר שצריך להתערב, וזה בדיוק ההבדל. אין אלגוריתם. יש עולם ערכים שמגיע איתו השופט, והוא מחליט האם פה נכון לי להיות אקטיביסט, לשנות משהו לפי ערכי, או האם אני צריך לקחת את החוק כמו שהוא נוסח בשנת כך וכך, ואני רק עובד לפי אלגוריתם, שזה שמרנות שיפוטית. אבל שמע, זה נושא בפני עצמו. אני רוצה רק להגיד מה, איזה כיף, הייתה לי המילה האחרונה. אני רק רוצה להגיד מה לדעתי הפתרון, וזה יהיה אמירה מאוד כללית. חוץ מזה שמה שאתה אומר על חינוך זה תמיד נכון, ולשנות תודעה, בציבור הישראלי יש מעט מאוד תודעה של, של חופש וחירות, והזכויות שלו, יש באופן יחסי מעט מאוד תודעה. אבל הפתרון בעיניי הוא קצת שונה. בסוף, בסוף איפה יש שחיתות? איפה יש את המאחריות הזאת? איפה יש את את הנפוטיזם והזה שהוא לא קשר, לא חוקי, לא מוסרי? זה קורה במקומות שיש כוח. זה לא קורה במקומות שאין כוח. אבל מה אני מתכוון? אני מתכוון לכוח מאוד ספציפי, כוח לממשלה, כוח לממשל המרכזי או הממשל המקומי. כי הכוח הזה הוא כוח א' מונופוליסטי, וב' כוח שיש מאחוריו אקדח, מערכת החוק. אם לא תמלא את אם לא תעשה את מה שאני מחליט בתור בעל הכוח, הפקיד בעל הכוח, אז אתה תתבע או תשלם כסף או שתלך לכלא. ואם מרוקנים, אם מפחיתים את המדינה, את תפקיד המדינה למינימום, אז פשוט אין איפה לעשות את השחיתות הזאת. אם אין מישהו שאחראי על חלוקת הקרקעות בישראל, אוקיי? כמו רשות מקרקעי ישראל, אז לא יכולה להיות שם שחיתות להביא את זה לחברים, כי היום הם מביאים את זה לחברים, כי יש איזה פקיד שאתה לא מכיר את השם שלו, ואני לא מכיר את השם שלו, שנותן את זה לבן דוד שלו. ברגע שנתנו למישהו את הכוח, יש לו את הכוח גם להיות מושחת. עכשיו, יש המון אנשים טובים, אני משוכנע בכך, אוקיי? אבל מספיק, א', מספיק אחד שהוא מושחת בשביל לעשות המון נזק, כשיש הרבה כוח, וב', אחרי הרבה זמן, המערכת נהיית ריקובה, כי גם עוד משהו בעבודה ממשלתית, זה קביעות, זה מונופול הרי, אז לא צריך להשתפר ולהתחרות. אז גם משהו שהוא היה מבריק והתחיל בשנות ה-60 כאיזה, אתה יודע, מיזם, ועשינו זה, ופיתחנו, ועשינו ופיתחנו, וזה מה שהרים את המדינה, ואחרי זמן מסוים זה נהיה מסואב. אנשים עם הקביעות שלהם, עם הפנסיה התקציבית שלהם, שזה נושא בפני עצמו גם כן, ואין שום סיבה להתחרות, כי לא יקום מישהו שיבוא במקום. ואז נוצר גם הריקבון הזה, גם נתנו למישהו שאין לו accountability, שלדעתי אין לזה מילה בעברית, accountability, תקן אותי אם אני טועה, אבל אין לו accountability ויש לו כוח, לא עולה, וזה הסיפור, וצריך להפחית למינימום את הכוח של המדינה. עכשיו, יהיו פה ויכוחים ופרקטיקה, ואני לא חושב שצריך לעשות את זה כמהפכה, צריך לעשות את זה הדרגתי, אבל פשוט אנחנו נתנו לכוח מופרז למדינה, השירות הציבורי בישראל הוא ענק. אי אפשר לפטר אף אחד, אי אפשר להזיז אף אחד מתפקיד לתפקיד, אי אפשר להרער על שום דבר, וזה בדיוק מה שגורם לשחיתות. אני חושב שאנחנו תכף לחטוף מהפרסומות מכות. כן. אבל כן, אני מסכים איתך, אני מסכים איתך שכוח זה לפחות הסמן שאפשר דרכו לעקוב ולמצוא בדיוק איפה הנקודות החלשות. אני חושב שמה שמנקב את הכוח הזה זה שקיפות. כלומר, אני לא חושב, אני כמובן מסכים איתך שבמצב האידיאלי לא הייתה מדינה, גם
גם היו מדינות בעולם, ואנשים היו יכולים ככה להתנהל בצורה... זה לא המצב האידיאלי מבחינתי. אני יודע. אני חושב שצריך מדינות, אבל אני חושב שמדינה צריכה לשמור על מסגרת מינימלית, על לשמור על בטיחות אזרחי, לתת לסיפוקים, את הצרכים הבסיסיים כמו לפקח, כאילו לשלטון החוק, לדאוג ש... הפתרון לדברים האלה זה שקיפות. הפתרון לדברים האלה זה שחייבים שיהיה אותם, חייב שיהיה כוח איפשהו, כן? יהיה בסופו של דבר איזשהו צבא, ויהיה בסופו של דבר איזושהי משטרה, ואיזשהו בית משפט וכך הלאה. יהיו מוקדי כוח מסוימים. הדרך לנטר את הכוח הזה זה שקיפות. סבבה, אני רק אומר, כאילו אתה אומר את הדברים הנכונים והברורים, צריך צבא, צריך משטרה, צריך מערכת משפט, לא צריך ועד נמל שהוא חלק מהמדינה. לא צריך. לא, לא, ברור. אז זה בדיוק, שם יש חיתות, ושם יש כוח, ושם יש... וכנל לא ועד רכבת, כנל לא מועצת הצמחים, כנל לא מועצת החלב, כנל לא רשות מקרקעי ישראל, כנל לא הרשות השנייה לטלוויזיה ולרדיו, וכנל מיליון דברים שיש בישראל שפשוט צריכים להיעלם מהעולם. גם, אגב, אז הזכרת אותה קודם, אז נגיד, גם משרד התרבות. מה זה הדבר הזה? בכלל... מה? אבל נושא אחר. יאללה, שמע. אנחנו צריכים לסיים, יש פרסומות. דבר אחד שלמדתי, זה שפודקאסט בעברית נקרא הסקט. הסקט. כן, היי, תמך, כף, תף. הסקט. נחמד, זה נאו טוב לסיים עליו, ואבשלום קור בוודאי יהיה המאזין השלישי שלנו. כן. אז ההסקט שלנו זה היה הפרק הרצה הראשון. אני רק, כל אחד מאיתנו מסיים אולי בהמלצת תרבות, אני אהיה סופר קצר ואגיד, אני רוצה ככה שכל פעם נמליץ איזה משהו, איזשהו סרט, או איזשהו ספר, או פסטיבל, או תיאטרון, או לא משנה מה, נמליץ, כדי שמי ששומע ומתעניין יוכל ללכת וגם להשאיר. אז אני אתחיל. Okay. אני באופן כללי ממליץ כהמלצת תרבות על הסקטים. זה דרך לקבל מידע ומספוג מידע שהיא מדהימה ורק גדלה, והיתרון הענק בו הוא שאפשר לעשות את זה תוך כדי שעושים דברים אחרים. אני שומע הרבה פודקאסטים כשאני יוצא עם הכלבים שלי, וכשאני באוטובוס, וכשאני בטיסות והכל, יוצא שאני יכול לשמוע המון המון מידע שפשוט לא היה לי שום תקוות לקרוא ולעיין בכל החומר שאני הצלחתי לעיין באמצעות אודיו. אז זה הסקטים, אז זאת ההמלצה שלי, כל אחד בטלפון שלו והפלטפורמה שלו. באנדרואיד אני ממליץ על פודקאסט אדיקט, אחלה אפליקציה, ושם למצוא, ובעתיד אולי נמליץ על פודקאסטים ספציפיים, הסקטים ספציפיים, אבל זה כהמלצה כללית, המלצה תרבות כללית. מקדים, אני אקצר ואגיד שהורדתי דיסק חדש השבוע, הדיסק הוא לא חדש, הוא חדש בשבילי, שקוראים לו הגבולות הצפוניים, The North Borders, של בונובו משנת 2013, שזה ג'אז אלקטרוני או מוזיקה אלקטרונית עם נגיעות ג'אז, וזה העביר לי את הנסיעות הלוך וחזור לעבודה השבוע בצורה מעוררת השראה. ממליץ מאוד. מעולה. אז אנחנו, כשהפרק הזה יעלה, נשים לינק לזה, ונשים לינק למקורות, לדברים אחרים שדיברנו עליהם. אני מקווה שנצליח לעשות את זה. וזהו, עד הפעם הבאה, ואנחנו, נראה לי שננסה להיות ממוקדים, לצלול איזשהו נושא אחד. השיחה כמובן תגלוש, זה בסדר, אבל ננסה להיות ממוקדים. למרות שגם היום נראה לי זה יצא די ממוקד בסופו של דבר. סיכול ממוקד במערכת במערכות הציבוריות בישראל. טוב, על הכיפק. שלום שלום. חג עוד היה שמח. ביי ביי. ביי ביי.